שלום לכולם. בסרטון זה אני רוצה להראות לכם כיצד לשייך את תוכנת הזום לחשבון של משרד החינוך, חשבון המייל שלנו שם, דרך קיצור הזום בשולחן העבודה. עכשיו, למה זה חשוב? הזום כרגע הוא הכלי המרכזי שלנו להוראה, ומשרד החינוך רכש בכסף חבילה מזום שמתעדכנת מעת לעת, מאובטחת כמו שצריך, ומאפשרת לנו פיצ'רים מאוד מאוד טובים, פדגוגיים, לניהול השיעורים. מה שאין לנו אם אנחנו מתחברים דרך המייל של בגין, מה שהיינו עושים בהתחלה. ולכן מאוד מאוד חשוב שנשייך את החשבון של משרד החינוך לתוכנה עצמה שקיימת על המחשב. אז איך עושים את זה? אני ניגשת לקיצור הזום שיש לי על שולחן העבודה. לוחצת עליו, וניגשת לתמונה או לריבוע שיש לי מצד ימין למעלה של המסך, ופה אני יכולה לראות בעצם לאיזה חשבון אני משויכת. כרגע אני משויכת לחשבון של בגין, ואני רוצה להחליף את זה לחשבון של Education של משרד החינוך. מה אני עושה? יורדת למטה ל-Sign Out. ב-Sign Out אני מקבלת את המסך הבא, ואני לוחצת על Sign In with SSO, שזה ארגונים. אני רושמת edu-il, continue, וזה מחבר אותי להזדהות אחידה. שם וסיסמה אני מקלידה, או דרך SMS, או אם יש לי את הקוד, ונכנסת. כדי שבעצם תהיה את ההתחברות, אני לוחצת על הכפתור Launch Zoom. שימו לב, כשאני חוזרת לזום, אם אני לוחצת שוב על הריבוע מצד ימין למעלה, אני עכשיו רואה שאני נמצאת תחת Education. כמו כן, חשוב מאוד לשים לב לשני דברים. ראשית, ללחוץ על Check for Updates כל יום, פעם בשבוע לפחות, כי זום עורכים המון עדכונים לגרסה, וחשוב שאתם תהיו הכי מעודכנים שיש, כפי שאתם רואים אני כבר מעודכנת. ודבר שני, חשוב לי להסב את תשומת לבכם למי שעדיין לא עבד עם התוכנה, שלמעשה, כשאני נמצאת על Meetings, קודם כל יופיעו לי מצד שמאל כל הפגישות שהולכות להיות לי, למעלה. בעצם המספר הזה זה החדר הפרטי שלי, שתראו כמה זה קל, אני פשוט לוחצת סטארט ומתחילה את השיעור, במקום כל הדרך הארוכה באינטרנט. ואם אני רוצה לפתוח את המבחן באזרחות או יום מורים שיש לי, אז אני לוחצת על הפגישה ולוחצת סטארט. תמיד הפגישה, השם של הפגישה יופיע לי פה למעלה, והסטארט משוייך לריבוע הכחול. אם אני רוצה ליצור פגישה בממשק הזה, אז שימו לב שיש לי פה כפתור קטן שנקרא Schedule Meeting, ואם אני רוצה לפתוח ישר פגישה, אז אני לוחצת פה על New Meeting, וישר זה שולח אותי לפגישה חדשה. וזהו, בהצלחה לכולם.